רגע, שנייה, לגבי הסדרות, אבל באותה סדרה עצמה, זה כן יש את הלך, אני כן ראיתי את הלך הזה. לא יודע מה ראית, בוא נדבר על זה כשנעבור לרובריקה של הסדרות. תקשיב, מה זה התאהבות? מה בן אדם רוצה? להרגיש טוב. הוא רוצה רק להרגיש טוב? לא. ברמה המוצבת הוא רוצה להרגיש טוב, אוקיי? רק תמיד תזכור את זה, זה לא באמת מה הוא רוצה להרגיש טוב. הוא רוצה כל מיני דברים, זה מתבטא ברוצה להרגיש טוב. עכשיו, או מה שהוא רוצה יותר, או מה שהוא מגדיר שהוא רוצה, רוצה להרגיש טוב. עכשיו, התאהבות פירושו, להתאהב פירושו, הדבר הזה גורם לי להרגיש טוב. זה פירושו התאהבות. אז מה זאת אומרת הדבר הזה גורם להרגיש טוב? הכוונה היא, כשבחורה אומרת אני מתחילה להתאהב, זה בעצם אומרת אני מתחילה להרגיש שעם הבן אדם הזה אני מרגישה יותר טוב מרע, אבל זה לא שקודם היא הרגישה איתו רע. ועכשיו היא אומרת, טוב, קודם הרגשתי איתו רע, עכשיו הרגשתי יותר טוב מרע. התאהבות פירושו, שקודם נגיד הרגשתי שזה לא משנה, ועכשיו אני מרגישה שזה כן משנה במובן הפוזיטיבי. זאת אומרת, יכולה להיות נגיד בחורה, הבן אדם, נגיד לבחורה נמצאת עם הגבר, והיא יוצאת איתו, והיא שומרת על מרחק ריחוק רגשי נגיד מסיבה כזו או אחרת, ואני נגיד שהיא נפגשת עם אדם נחמד לה, אבל נגיד שהיא הולכת הביתה, היא מתעסקת בדברים שלה וגם סבבה לה. מתי היא אומרת אני מתחילה להתאהב? כשהיא מרגישה שכשהיא עוזבת, היא מרגישה פתאום את החיסרון שלו. מה זאת אומרת מרגישה את החיסרון? מרגישה שהטוב שלי תלוי בו. אני מתחילה להיות נכה, מתחילה להיות נכה במובן הרע, במרכאות במובן הטוב, מתחילה להיות תלויה רגשית. עכשיו, אנשים לא אוהבים להגדיר את זה ככה, כן, אבל זה ככה. מתחילה להרגיש שהטוב שלי תלוי בו. הטוב שלי תלוי בו פירושו מתאהבת. מרגישה שאיתו יותר טוב מאשר בלעדיו, זה אומר שהטוב שלי תלוי בו, זה אומר מתאהבת. זה, הבנת? כן. מה הבנת? זה ענה לך לכל ההיבטים של השאלה? אני בטוח. אז לא הבנת. זאת אומרת, הבנת, אבל מה כאילו לא הבנת? תעבור לכל ההיבטים. איפה המניפולה הזו שעשית? איך נוצר החיסרון? לא נוצר, לא בהכרח נוצר. יש בחורה, נגיד, בן אדם, שיש לו חיסרון, והחיסרון הזה מודחק, הוא נגיד רעב. והחיסרון הזה מודחק, החיסרון הזה מודחק או מטופל בצורה כלשהי, או מודחק או מטופל בצורה כלשהי, לא דווקא מודחק. ואז הבן אדם הזה נמצא באינטראקציה עם אישות אחרת שיכולה למלא את החיסרון הזה. אבל לא תמיד הוא מודה שהוא לא תמיד נותן לה בישות ההיא למלא לו את החיסרון. אתה בעצם אומר שהיא מתחילה, מרגישה שמתחילה איתה, היא בעצם נזכרת בחיסרון יותר? שיש לה? בשביל להתאהב צריך לסבול. זאת אומרת, בשביל להתאהב צריך לעבור תהליך שאתה מודה שיש לך חיסרון, ואתה אומר, והוא ממלא לי את החיסרון. אתה מבין מה אני אומר? כן. או במילים אחרות, אם אתה רוצה נגיד לגרום למי שיתאהב לך, תתחיל לגרום לה, להבין שיש לך חסרונות ותמלא לה אותם. וזה אוטומטית ייצור לתהליך של התאהבות. אתה, באופן כללי, איזה חסרונות שהיא תודה שיש לה את החסרון או שהיא תוותה חסרון ושהיא תמיד שאתה מילאת לה אותו. בכלל זה מחויב שהיא ת... טוב, יכול להיות שיהיה לה סיבות לרצות גם לא לאהוב אותך, כן? אבל ברמת העיקרון ככה נוצרת התאהבות, מבילוי חסרונות. עכשיו, איפה היה החיסרון קודם? החיסרון קודם היה, בכל מקרה, אבל כאילו היא לא הודתה שיש לה חיסרון, שהיא אומרת, הוא לא ימלא את החיסרון הזה. ופתאום עכשיו היא מודה שיש לה את החיסרון, והוא ממלא גם את החיסרון. מבין את הכוונה? עכשיו, מה, את יש פה עוד היבט שלא הבנת? אתה מצליח לדמיין את הסיטואציה? אני מבין בעיקרון, סתם מעניין אותי איך, מה התהליך בדיוק שקורה, שהוא מבן אדם זר הופך להיות פתאום מישהו שאיתו לבו את הטוב שלה, איך זה קורה? איך זה קורה? אוקיי, אז הבחורה פוגשת מישהו, הגבר פוגש מישהי, בסדר, בוא נתן את זה בהפוך. הגבר פוגש מישהי. הרי היא כבר באה עם חסרון, אבל היא יודעת את זה. היא כבר באה מההתחלה עם חסרון, אבל היא יודעת. לא כולם יודעים שיש להם חיסרון. יש בחורה שאומרת, טוב לי לבד, אני מחפשת זוגיות. למה רוצה את זה? זה כמו שהרבה אנשים אומרים, טוב לי ואני רוצה לאכול. הכל טוב לי, אז למה אתה עושה פעולות? לא כולם יורדים לרזולוציות כאלה, אוקיי? אבל ברמת העיקרון,
בוא נגיד עד כדי כך שיש כאלה שיגידו לך, אהבה זה כשטוב לך גם לבד. אנחנו כל מיני כאלה, שזה לא נכון. פשוט קשה להם להודות שיש חיסרון. בכל מקרה זה ככה, הבחורה, בן אדם ישות. יש ישות שיש לה חיסרונות, יתרונות, תוצאות וכו' וכו', ויש עוד ישות אחרת. עכשיו, בהתחלה, מצד האמת, גם הקיר הזה יכול למלא לך את החיסרונות. כאילו, אתה יודע, אתה יכול פתאום להתאהב בקיר הזה. וואו, איזה קיר, קיר מדהים, לא יודע מה. עכשיו, הקיר הזה גם יכול למלא לך את החיסרונות, אלא מה? שבראש שלך יש לך את המערכת אמונות, מערכת דפוסי חשיבה, שאתה לא מעמיק בקיר, אתה לא מפתח מערכת יחסים רגשית עם הקיר. אבל לצורך העניין, ברגע שאתה מתחיל לנהל אינטראקציה עם הישות הנוספת, ואתה מתחיל, אתה בא עם ראש פתוח במובן שאני מוכן להכיר, רוצה להכיר, אוקיי? אז פתאום אתה מראה, זה יכול לשרת אותי, זה יש פה יתרון, זה יתרון. ואז בעצם הבן אדם מתחיל להרגיש את החיסרון של הישות, זאת אומרת, הוא מרגיש שכשהוא מתרחק מהבן אדם השני, הוא פתאום מרגיש שרע לו, הוא מרגיש שחסר לו, הוא מרגיש מתגעגע, אז הוא אומר, אני מתאהב. בדיוק מהסיבה הזאת, גם הרבה פעמים גם כן, אהבה נגמרת, כי הבן אדם מילא את החיסרון, הוא אומר, אתה יודע, אהבה נעלמה. איפה נעלמה? פשוט הבן אדם סווה, הוא סווה, נגמרה אהבה. גם זה קורה. מה עוד לא הבנת בזה? אני הבנתי. מה הבנת? אתה אומר שבעצם המשחק הזה של היתרון והחיסרון שנמצא בכל מצב, פתאום זה... היא חווה את החיסרון שבכל מקרה יש בהיעדר של הבן אדם. היא פשוט לא... אם היא הייתה רואה שבכל מקרה יש חיסרון שווה ערך בכל מצב, אז היא לא הייתה מתאהבת. אני גם חושבת שהיא חושבת ש... זה מצב מיוחד, שיש לה את החיסרון של הבן אדם, ויש לה את האופציה של המילוי שלו, אז היא מאמינה שזה רק אמונה שהיא מתה את זה. משהו כזה? כל מה שאתה אומר זה נכון, אבל לא הסברתי את זה. זה בסדר, אבל לא הסברתי את זה. באופן כללי, להתאהב פירושו, לחשוב, להאמין, שאם הישות הזאת תהיה לך יותר טוב מאשר רע. ביחס לחיסרונות שלך, אם הבחורה מתחילה להרגיש, אוקיי, כשהוא בלעדיי, כשאני רחוקה ממנו חסר לי משהו, זה נקרא מתחילה להתאהב. יש את אלה שיגידו שזה לא נכון, כי אהבה זה בכלל לא קשור לחסרונות, זה בכלל לא קשור למה הוא נותן לי, זה קשור לכמה אני אוהבת אותו, וכו' וכו' וכו', אבל, אתה יודע, יכולים להגיד. עכשיו, למה יש כאלה שיגידו, כאילו מה השכל שעומד, לא רק למה הם יגידו את זה, מה השכל שעומד, מאחורי נגיד מישהו שיגיד, לא נכון, אהבה זה בכלל לא קשור למה אני מקבל, זה קשור למה אני מרגיש שאני רוצה לתת. כל מיני כאלה. נגיד, למה? כי השאלה מה אנשים מגדירים כלקבל. יש נגיד, בן אדם מגיד, כן, זה בכלל לא תלוי למה שאני מקבל, לא מקבל ממנו כלום, אני אוהב אותו, לא מקבלת ממנו כלום, אוהבת אותו, נגיד, אוקיי? אבל מה האמת? היא מקבלת משהו אחר. נגיד, כשהיא נותנת לו, אז היא מרגישה איזו חוויה מסוימת, והחוויה הזאת חסרה לה כשהיא לא נותנת לו. אז בעצם הוא... נגיד יכול להיות גבר, שכשהוא נותן לבחורה משהו, הבחורה נגיד מעריצה אותו, מפרגנת לו מה שזה לא יהיה, אז הוא פתאום מתאהב בה, ומה הוא התאהב בה? הוא התאהב בה על זה נגיד שאמרה לו תודה בכלל. אמרה לו תודה, היא גרמה לו להרגיש חזק, ואז הוא התאהב בה. נגיד היא בכלל לא נתנה לו כלום, כאילו. לא, אבל כשהוא איתה, הוא קיבל תחושה מסוימת שהוא מאוד רוצה אותה, ואין לו את התחושה הזאת בלעדיה. נגיד לא יהיה מצב שמישהו יקבל להרגיש רע, ואתה מתחיל את ה... סתם, אני חושב נגיד העניין של להיקשר לחיה. סתם, שזה בעצם אותו דבר, יש... אותו דבר. אתה נשאר לך כאחר מייצגת עבורך משהו, כי נותנת לך משהו, נגיד להיקשר לעבודה. בן אדם מוכן, אוהב את העבודה שלו, אוהב את העיסוק שלו. בוא נעבור לסיפור הסדרות. אוקיי. מה השאלה שמה? בעצם מה ממכר בסדרה? מה זה העניין הזה של הרצון, אפילו סדרה שהיא לא טובה, שהיא פשוט להמשיך ולראות מה קורה? למה אתה עושה מניפולציה? למה? אתה מדבר במחויב. אמת או לא אמת? יכול להיות. אל תדבר במחויב. תגיד, למה לפעמים קורה מצב שבן אדם רואה סדרה, והוא אומר, אני חייב לראות את ההמשך. אני מצאתי שבכל סדרה יש פוטנציאל שאפשר להתמכר עליה, לא משנה מה...
לא, זה שלכל סדרה יש פוטנציאל זה ברור, כי לכל דבר יש פוטנציאל. זה לא, אתה יודע, לא צריך כאילו... כל דבר בעולם יש לו פוטנציאל. יכול להיות שאתה תסתכל על הקיר, ואתה יבוא יום שאתה תגיד, אני לא רוצה ללכת, אני חייב לראות מה קורה איתו. הכל יכול להיות. פוטנציאל הכל יכול. כל מה שזה הגיוני יכול להיות לזה פוטנציאל. אתה הבנת מה אמרתי? כן. יכול להיות שחשיב, ששלמותו של הקיר תהיה כל כך חשובה לך, שאתה תרצה לשבת לידו כדי לא בטוח שהוא פה ולא זז. כמו נגיד לדוגמה, הכותל המערבי, אנשים, למה אנשים מגנים עליו? צריך בטוח שהכותל יש כאלה. זה בעצם לשמור על קיר, שלא יברח, משהו כזה. אוקיי, אבל בוא נדבר על הסדרה. מה קורה בסדרה? סדרה זה בעצם משהו שכביכול לא, הרבה פעמים הוא לא מעניין אותך, ואז אתה כאילו מתאמץ לראות אותו, מתאמץ להבין אותו, ואז נוצר אצלכם. הנוצר עניין זה בעצם נוצר חיסרון. כשנוצר חיסרון, אתה אומר, אז אני חייב שימלא את החיסרון. ואיך נוצר החיסרון, איך נוצר החיסרון, זה יצירת הזדהות. כי ברגע שאתה רואה את הסדרה, הסדרה הרבה פעמים גורמת לך להזדהות עם אחת מהדמויות. ואתה מתחיל לראות נקודות השקה, בתת מודע לפחות, בין מה שקורה בסדרה אליך. זאת אומרת, אני חייב לדעת מה קרה, למה אתה חייב לדעת מה קרה? כי איכשהו זה גם קשור אליך, כי יש לזה איזו משמעות לגביך, כי אם זה ככה, אז ככה, ואם זה ככה, זה קשור אליך איכשהו. מה אתה רצית, הבנת? אבל, כמובן, זה לא מחויב. למה זה לא מחויב? כי יכול להיות שתראה סדרה, תגיד, לא מעניין אותי יותר. מציתי, לא מעניין אותי. זה לא מחויב של הנצח, אתה תרצה משהו מסוים. מה אתה רצית לשאול קודם על זה? שתהליך ההתאהבות... יש שש תהליך התאהבות בישות מסוימת, ישנו גם כן בסדרה. אה? ישנו גם כן, בסדרה גם כן ישנו. כי יש, ההזדהות של הבנאים שרואה פעם ראשונה, זו כמו פעם שנייה. מה זה אומר? בוא נגיד בתהליכים מסוימים.